כן, כן. Oh, there's no need. יש לנו פה. Oh, you're so good with it. Oh, yeah, eh? We have lots of little kid animal friends. We know a little weasel and a little badger. Oh, we even got some little baby bunny friends. Oh, very like a baby magnet. Socialize. So, would you really be interested in... אתה לוקח רק את פה עכשיו? כן? לאיפה אתה הולך? Really? Well, so really, like a penny, two stars. אתה רוצה לצאת החוצה עם פה? איך פה מחבק אותך, גולן? אתה רוצה לשחק עם פה בחוץ? מה אתה אומר? כמה רוק יש לך? תראה את השיניים שלך. תראה את השיניים שלך. אתה רוצה שנשחק בחוץ? אתה מסתכל טלוויזיה? כן? לא. איזה כיף לחבק חבר טוב. אתה קורא לכלב? אתה תשחק גם עם הכלב? כן? אתה רוצה שנקרא לו ביחד? הנה הכלב בא. היי כלב, בוא. גולן לא רוצה לשחק איתך. באו וואו, ככה אתה קורא לו? באו וואו? באיטלקית קוראים להם באו באו. נכון? האו האו. הכלבים. וואו וואו. וואו. כלב. בעברית אומרים כלב. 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 תגיד כלב. כלב. אתה הולך לכלב? מה, אתה זוכר עכשיו? לא. מה אתה זוכר? Yeah.